מה שבאמת מעניין לראות זה הנושא של דשבורדים. לראות את המידע שמגיע בצורה גרפית, אנחנו יכולים לבוא למסך הראשי, באנליטיקס, לראות את הדשבורדס. ויש לנו פה מלא דשבורדים מכל מיני התקנות, אנחנו יכולים לעשות גם דשבורד משלנו ולהרכיב אותו לבד. יש לנו את אלו של NGINX, יש לנו Windows App Locker, בואו נראה את Windows Services. Windows Services, אנחנו רואים מאיפה מגיע המידע, מדאטה סט. בתוך המערכת של Elasticsearch, המידע נשמר בדאטה סטים. בואו נחטט קצת במידע שלנו, נראה איזה מידע יש לנו. ניכנס בתפריט הראשי לאנליטיקס דיסקאבר. בממשק הזה אנחנו יכולים לראות כמה אירועים היו לנו, איזה שדות של מידע יש לנו, לדוגמה טיימסטמפ, דוקיומנט. בואו נעשה דוגמה פשוטה של אירוע של הבטחת מידע ונראה שזה באמת מגיע לכאן. איזה אירוע נעשה של לוגין כושל. ניכנס עכשיו לווינדוס שלנו, נעשה לוג אאוט, סיין אאוט, נעשה קונטרול על דליט, נקיש סיסמה לא נכונה, בואו נעשה את זה אפילו פעמיים, ניכנס פנימה, שיהיה לנו קצת אירועים כאלו של הבטחת מידע, שיהיה משהו מעניין, זה יכול להיות גם סרוויס שנופל. אם אני אכנס ליומן אירועים בווינדוס, באיבנט ויואר, אנחנו נראה את האירוע הזה מקומית ביומן של סיקיוריטי, אבל תחשבו שיש לי מלא תחנות עבודה, מלא שרתים, ואני רוצה לחפש כאן בתוך השרת 4625, אתם רואים איבנט ID אירוע 4625, פייד לוגון. עכשיו זה לא חוכמה שמצאתי אותו פה, כי אני יודע שזה קרה, ואני יודע בדיוק איפה לחפש, והנה זה קרה אפילו פעמיים, אתם רואים 4625 פעמיים, השאלה אם אני רואה את זה במערכת מרכזית. אז אנחנו באים לפה ומסננים לפי איזשהו שדה. אם אני לא יודע איזה שדה, שיחפש בכל השדות, מספר 4625. והנה אנחנו רואים Event Code, שדה שנקרא Event Code 4625, או Event ID 4625. אני יכול פעם הבאה לא לכתוב סתם 4625, אלא לעשות לו כזה דבר בתוך Windows. תחפש לי רק בשדה הזה, נקודתיים ערך 4625. היה לי מזל.